טוב, שוב שלום לכם. אנחנו ממשיכים את הנושא שהתעסקנו את השבוע שעבר, שזה מיקוד מוחלט. כל בעל עסק יש לו הרגלים, כולנו כאנשים יש לנו המון הרגלים בחיים האישיים שלנו וגם בחיים העסקיים שלנו. ואנחנו יכולים למצוא את עצמנו יושבים בתוך אותם הרגלים ולא משנים אותם. אז אני רוצה קצת היום להזיז את הרגלים האלה ולהכניס כל מיני דברים שהם חדשים לניהול הזמן שלכם ולניהול היום העסקי שלכם. אז שבוע שעבר דיברנו על מיקוד מוחלט, על כל הרעשי רקע שמפריעים לעסק שלנו להגיע כמו טיל מונחה ליעד שלו. ואם נסתכל רגע איזה רעשים יש לנו, דיברנו על כל מיני הדברים שהם הרשתות החברתיות, ודיברנו על כל מיני דברים שאנחנו רגילים לעשות שהם יוצרים לנו רעש, בין אם זה שיחות מיותרות עם אנשים, בין אם זה ללכת לדברים שמאוד קל לנו ונוח לנו, ולא להתעסק בדברים שאנחנו לא אוהבים בעסק. אז כדי להטמיע הרגלים חדשים, אנחנו רוצים לעשות אותם שוב ושוב ושוב, עד שהם מתקבעים, כמו כל הרגל, גם ברמה האישית. אנחנו רוצים שהרגלים האלה יוטמעו ויכנסו לחיים שלנו. אז בואו נתחיל רגע מהשלב הכי הכי חשוב שבו אנחנו פוגשים את הרגלים שלנו, איך שאנחנו משקיעים קום, אנחנו קמים ליום עסקי. ומה אנחנו עושים שם? אנחנו משקיעים את הרגלים שלנו. אם אנחנו רגילים לקום ולהתעסק בדברים הפחות ממוקדים, אז זה מה שנעשה לאורך הזמן ולא נשיג את התוצאות שלנו. אם אנחנו רגילים לקום לאיזושהי היסטריה של זמן כי אנחנו לא מספיקים, ככה היום שלנו ייראה. ולכן אנחנו רוצים קצת לשנות וקצת לזעזע את המקומות הרגילים האלה ואת המקומות הכביכול מוכרים האלה כדי שאנחנו נגיע לאזור לא נוח. וכדי להגיע לאזור לא נוח אנחנו צריכים לעשות דברים שהם לא נוחים לנו. אז בואו נתחיל עם הזמן הכי חשוב של היום שלנו, זה השכמה שלנו. מה קורה לנו בדרך כלל בהשכמה? אנחנו קמים כל אחד מתוך הרגלים שלו, יש אנשים שרגילים לקום ישר, לזנק מהמיטה, לצרצח שיניים, להסתכל על היומן, לקרוא חדשות, לראות עיתונים וכו', ויש כאלה שקמים בעצלתיים וצריכים את הזמן שלהם, אני לא אומרת שזה נכון או זה נכון. בואו נתחיל, אם אתם רגילים לקום בשעה 6 בבוקר, תרגילו את עצמכם לקום חצי שעה קודם. אתם רגילים לקום ב-5 וחצי, תרגילו את עצמכם לקום ב-5. וככה לאורך כל היום, גם אם אתם יש לכם ימים משתנים, עבודה עם חול וכו', תרגילו את עצמכם כל יום, אפילו כמה פעמים בשבוע, לזוז עם השעת ההשכמה שלכם, כדי שיהיה לכם לא נוח. אבל ננצל אותה, ונעשה שם משהו מאוד ממוקד, כמו כל ההרגלים שלנו, לזוז מהמקום הזה, אנחנו רוצים להחזיר אותנו למקום שהוא נכון, מדויק ואפקטיבי לעסק. אז ההשכמה שלנו, נניח וקמתם ב-6 בבוקר, והרגלתם את עצמכם עכשיו לתקופה לקום ב-5 וחצי הבוקר. אתם קמים, הדבר הראשון שאתם עושים, צחצחים שיניים, רצים לפלאפון, או למחשב, לקרוא עדכונים, לקרוא חדשות, מיילים, מי יצטלם איפה ומי מטייל איפה, וככה אנחנו מכניסים בעצם לתת מודע שלנו דברים שמושכים את התשומת לב שלנו ולוקחים אותה למקום אחר. אנחנו רוצים להזיז את הרעשים האלה. ולכן ההמלצה שלי היא לקום בבוקר ולהתעסק בטיפוח. טיפוח אישי שלכם, צחצחו שיניים, תארגנו את החדר שלכם, תתברכו בקרמים, תעשו מה שטוב לכם, המלצה היא ללא מוזיקה וללא פלאפונים. להרגיל את עצמכם, לא לפזר את תשומת לב שלכם על דברים אחרים שהם כרגע לא חשובים, הם יכול להיות שבאמת יותר חשובים יותר מאוחר, אבל ההמלצה היא לא להתעסק בדברים האלה, אלא להישאר שם עם איזשהו נפח של ברחב, שבו אתם תטמיעו ותזריעו דברים אחרים. הרגלים, לא נוח לנו לשנות הרגלים לאף אחד, ולכן זה תמיד יהיה לו נוח ויהיו לנו מיליון תירוצים. תשימו את התירוצים בצד ותתמקדו בזה שאתם רוצים לשנות את זה אפילו לחודש. תרף נראה מה נעשה בחודש הזה. אז כמו שאמרתי, השכמה, טיפוח עצמי. לאחר מכן תעשו דבר אחד, בין אם זה 3 דקות, 10 דקות, זה לא משנה מה, משהו שתזיעו איתו. תרדו המדרגות ותעלו המדרגות, תקפצו על טרמפולינה, שימו שיר ותרקדו בצורה שהיא לא רגילה לכם. תעשו את כל מה שאתם יכולים כדי לצאת מהמקום הלא נוח הזה. לאחר מכן, המלצה היא אחרי שהזעתם, פשוט להקשיב לפוסטקאסטים, לסרטוני העשרה, סרטוני העצמה וכו', כדי שמה שאתם תזינו את המוח שלכם יהיה חומר חדש, חומר פותח, חומר מקרין, חומר אחר מה שאתם רגילים להתעסק בו חדשות ואיפה יצטלם ומי יצטלם ואיפה. לאחר זה, הייתי רוצה לכם להתקלח, כן, אחרי שהזעתם וניקיתם רעלים מהגוף, והטמעתם והכנסתם למודע שלכם, לתת מודע שלכם דברים שהם מקדמים אתכם, תסתכלו על היומן שלכם, תסדרו אותו, תסדרו לאן אתם צריכים לנסוע, מתי אתם אוכלים, מתי אתם שותים למי שלא רגיל לשתות הרבה, תזינו את הגוף שלכם ואת המיינד שלכם ואת היום שלכם בצורה שאתם יודעים בדיוק לקראת מה אתם הולכים, ויהיה לכם בטוח בלטמים, מקום לבלטמים. לאחר מכן, לפני שאתם מתחילים את היום שלכם, נגיד בסביבות 8 בבוקר, תעשו לכם הרגל שאתם יודעים כל חודש מה היעד החודשי שלכם, מה היעד השבועי ומה היעד היומי.
וכל יום אתם עומדים עם הרשימה הזאת, ממש כמו איזה רשימה כזאת, עומדים איתה מול העיניים ואומרים בכל רם, עומדים גוף פתוח ואומרים בכל רם, היעד החודשי שלי הוא X, היעד השבועי שלי הוא Y, היעד השבועי שלי הוא A, ואתם אומרים את זה, קרקע, רגליים על הקרקע, גוף פתוח, אגן קצת תשקשקו אותו כדי שהיעדים שלכם יזרמו באמת בתוך השרירים שלכם ותקרינו את זה החוצה, תעמדו, תגידו את זה בקול רם, בצורה עם נשימה מאוד מאוד פתוחה, תסגרו את העמד, תסגרו את הדפים, תשקשקו את הגוף שלכם איזה חצי דקה כדי ככה לפתוח כמו לנער את השטיח ותצאו ליום שלכם. תעבירו את היום שלכם ליומן, תעברו, תעקבו אחרי הדברים, תצאו עם שמחה בלב, תעשו את זה 30 יום. אחרי 30 יום תכפילו את זה בשלושה חודשים, ותספרו לי על התוצאות שלכם. שיהיה יום מקסים.